בעזרת השם נענה על כמה שאלות שהגיעו אלינו דרך האתר. הרבה פעמים שואלים את השאלה, איך מנהלים שולחן שבת קרוי? הרבה פעמים יש מניעות גדולות. האישה או הילדים, בפרט הילדים, אין להם סבלנות, קופצים. זה באמת זה עבודה קשה. לנהל שולחן שבת בצורה נכונה זה דבר לא קל. דבר ראשון, הכי חשוב, לא לכעוס. לא לכעוס ולא להקפיד. גם אם זה לא הולך, גם אם זה לא מסתדר, לא לכעוס. דבר שני, להשתדל להכין סיפורים. סיפורים זה דבר שמושך את הלב. לחפש איזה סיפורים, כל אחד, לפי מה שהוא מכיר את בני משפחתו, את הילדים, או את האישה, מה הם אוהבים, להשתדל לספר סיפורים. כי יותר קל לשיב את הילדים על יד השולחן, על ידי סיפורים, מאשר על ידי דברי תורה. כמובן, לשלב בתוך הסיפורים, סיפורים של צדיקים, או סיפורים שיש בהם מוסר ויראת שמיים, אבל העיקר זה לשים דגש על הסיפור, כי זה מושך את לב הילדים. דבר, נקודה נוספת זה שירי שבת. להשתדל בקביעות לשיר שירים, ולאט לאט הילדים נתפסים לעניין של השירים. ואז הם מתחילים, כמו שסיפר לי בעל לא מזמן, שפעם הילד שלו תמיד משחק, משתובב, ופעם אחד הוא לא שר, והילד בא ואמר לו, אבא, למה אתה לא שר? חסר לי השירה הזאת. אז השלוש עצות זה לא לכעוס ולא להקפיד, סיפורים, להשתדל לספר סיפורים ולשיר שירי שבת. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.